היי חבר'ה, מה קורה? היום אנחנו נדבר על המסלולים הראשיים הפנימיים של המרידיאנים. בעצם באיזה איברים עובר המסלול הראשי של כל מרידיאן. בואו נתחיל. מסלולים פנימיים זה דבר מסובך. אתם תצטרכו לדעת המון מסלולים פנימיים שעוברים בכל מיני איברים שונים. אבל עכשיו בשנה א' מספיק לנו לדעת חלק קטן יותר. צריכים לדעת רק את המסלולים הפנימיים הראשיים של כל מרידיאן, ולפי הספר של דדמן, מה שכתוב שם זה מה שאני אתייחס אליו כנכון. ואם זה עדיין נראה לכם כמו הרבה לזכור, אז בואו נתחיל לצמצם קצת את העניינים ותראו שזה לא כזה נורא. קודם כל מרידיאן עובר באיבר אליו הוא משוייך, כלומר לנג יעבור בריאות, לארג'י במעי הגס וכו'. חוץ מפריקארד שהוא מיוחד ועליו נדבר בהמשך. דבר נוסף שאפשר לצמצם זה את זה שכל מרידיאן עובר באיבר של בן הזוג שלו. כלומר, המרידיאן של הריאות יעבור גם במעי הגס, המרידיאן של הלב יעבור גם במעי הדק, המרידיאן של הכליות יעבור גם בבלאדר. ואם נזכור את שתי הפרטים האלו, נשאר לנו רק מעט לשנן. אז בואו נעבור על זה קצת. נתחיל מלנג. חוץ משני האיברים שידוע לנו כבר שבהם הוא עובר גם בסטמק. אני זוכר את זה לפי קנה וושת, כאילו יש לנו את לנג שקשור לריאות ואת סטמק שקשור לקיבה. הבא בתור שנדבר עליו זה ספלין, הוא קשור ללב. את זה אנחנו נזכור לפי לב, לבלב, לפעמים קוראים לספלין לבלב, אז לב קשור ללבלב. הבא בתור זה הארט. הארט עובר באיברים שאנחנו מכירים וגם בלנג. אנחנו נזכור את זה לפי זה שלב וריאות שניהם נמצאים בחזה. הבא בתור זה small intestine, אז אנחנו יכולים לזכור שהוא עובר גם בקיבה, לפי זה שהמעי הדק והקיבה שניהם קשורים לעיכול. הבא בתור, הכי מסובך מבין כולם, אם תרצו, זה קידני. אפשר לזכור את זה לפי זה שקידני שייך לצ'י המולד שאנחנו מקבלים, והוא יעבור בכל איברי הזנג, חוץ מהאיבר שקשור לצ'י שאנחנו מקבלים מהאוכל, הגוצ'י, זאת אומרת, בספלין הוא לא יעבור. אז הוא יעבור בליבר, בלנג, בהארט ובקידני בעצמו. הבא בתור שעליו נדבר הוא ליבר. ליבר, חוץ מהדברים שאנחנו יודעים שהוא עובר בהם, עובר גם בלנג וגם בסטמק. אני זוכר את זה לפי זה שהוא האחרון, ולנג וסטמק, אם נקרא אותה ביחד, זה נשמע כמו lost, אז תמיד הולכים לאיבוד בסוף. סבבה, עברנו על הרגילים שצריך לשנן, עכשיו בואו נראה את האחרים שדווקא קל יותר לשנן אותם. קודם כל יש לנו את פריקארד, הוא עובר בטריפל וורם בלבד, אפילו לא עובר במעטפת הלב עצמה. אני זוכר את זה לפי זה שהוא שומר הראש של הלב, הוא לא נותן לאף אחד אפילו להתקרב אל הלב. הבא בתור שנדבר עליהם זה המרידיאנים הארוכים, יש לנו את סטמק, בלאדר וגול בלאדר, המרידיאנים הכי ארוכים שיש, ובעצם הם עוברים רק באיבר עצמו ובבני הזוג שלהם, אז אפשר לזכור את זה לפי מי שארוך מבחוץ, קצר מבפנים. הדברים הבאים והאחרונים עליהם נדבר זה על large intestine ועל טריפל וורמר. large intestine וטריפל וורמר גם הם עוברים רק באיבר עצמו של המרידיאן ובבן הזוג. אז אפשר לזכור את זה לפי לזה של large intestine הוא סתם תחת וטריפל וורמר זה איבר שבעצם לא קיים בכלל. אוקיי, אז אלה שיטות לזכור ועכשיו בואו נעבור עליהם עוד פעם אחת. לנג עובר גם בסטמק, אנחנו זוכרים את זה לפי קנה וושת. לארג'י לא עובר בשום דבר מיוחד, כי הוא סתם תחת. סטמק, אחד הארוכים, גם לא עובר בשום דבר מיוחד. ספלין עובר גם בלב, לב, לבלב. הארט עובר גם בלנג, לפי זה ששניהם בחזה. סמול אינטסטיין עובר גם בסטומק, לפי זה ששניהם קשורים לעיכול. בלאדר, ארוך, אז לא עובר במשהו מיוחד. קיטני, כל הזנג חוץ מגוצ'י. פריקארד, מגיע לטריפל וורמר בלבד, השומר שומר עליו. טריפל וורמר לא באמת קיים, עובר רק ברגילים. גול בלאדר, אחד מהארוכים, עובר רק ברגילים. והגענו לסוף, הלכנו ללאסט עם ליבר, שזה אומר לנג וסטומק. אוקיי, נעשה עכשיו בוחן קצר, נראה אם אתם באמת זוכרים את הדברים שדיברנו עליהם. אז בכל 3 שניות הסמל של הבוחן יזוז טיפה ימינה ויחשוף את התשובות לכל אחד מהמסלולים הפנימיים. יש לכם 3 שניות לזכור בעל פה ולהגיד לאיזה איברים כל מרידיאן נכנס. אם אתם צריכים קצת יותר זמן, אתם יכולים לעשות פוז על הסרטון ואז לנסות להיזכר. אוקיי? מוכנים? אני מתחיל את המוזיקה. מעכשיו.
סיימנו, איך היה? מקווה שהלך טוב. בכל מקרה אני מזכיר לכם שבאתר שלי www.baraksini.com אתם יכולים להיכנס לעמוד לסטודנטים ומטפלים ולמצוא שם עוד כל מיני שיטות לזכור וטבלאות וכל מיני דברים שעזרו לכם בלימודים ובכלל אחרי זה כמטפלים. אז אנחנו נתראה בפעם הבאה ושיהיה בהצלחה.